בוא נדבר על הרולטה הזאת שאנחנו משחקים פה כבר כמעט שבועיים. מתי התקפו האיראנים, החיזבאללה? קודם היה לפי הערכות שאולי המתקפה הזאת, לפחות האיראנית תיגנז או תצומצם מאוד, ואולי גם חיזבאללה יחכה לפסגה. אבל כרגע בישראל, אני מבין, הערכות המצב השתנו, ויש מוכנות לתקיפה של חיזבאללה כבר בימים הקרובים, ואולי גם האיראנים יצטרפו לחגיגה. תראו, באמת אני עוקב אחרי הערכות המצב, ככל שהן ידועות לי, בטח בשבועיים האחרונים, והן באמת מתהפכות כמעט מדי כמה שעות. אז אני, מה שנקרא, אתה יודע, גוזר על עצמי תמיעות ושקט, כי בסופו של דבר, בואו לא ננסה סתם להכניס לבעלה מיותרת. בסופו של דבר, כשתהיה איזושהי מתקפה חס ושלום, אז אני מניח בזהירות שגם יעדכנו את הציבור, כמו שעשו באמצע חודש אפריל, שענו את ההנחיות, עד כמה שניתן לזכות עם הציבור, ונקווה מאוד שהפעם באמת נעבור מהגנה להתקפה מהר מאוד, ונגדל על זה באמת מחיר משמעותי, כי אף אחד לא רוצה להיות פה בימי קרב, טפטופים מאיראן או כל דבר הזה אחר, צריך לנצל את ההזדמנות הזאת, כדי לשנות את פני המזרח התיכון, ונקווה שכך יהיה. שבעצם, מה אופי התגובה שנערך אליה צה"ל מבחינת האויב? צה"ל נערך לכך שהאויב הוא בלתי צפוי, והאויב הוא לא מדויק כמונו. זאת אומרת שלא, אין יכולות ללכת ולהוריד איזה מערכת הגנה אווירית בצורה מאוד מאוד כירורגית, או חס ושלום לחסל מישהו. ואנחנו לוקחים בחשבון שיתכן מאוד, שגם אם הוא ינסה לעשות איזושהי תגובה מאוד מאוד מוגבלת רק על אתרים צבאיים, הוא יכול גם חז ושלום לפספס, ואז אנחנו נהיה פה באירוע אחר, אירוע רחב, שיכול להוביל עד לכדי מלחמה. לזה מתכוננים. האם זה יקרה, האם לא, אף אחד לא באמת יודע, אבל הכוונה היא להגיב לאותו אירוע מהר מאוד, ואולי אפילו לסקר אותו לפני שהוא קורה.